אני מתכבד להזמין את מאיר ברן, מנכ"ל גוגל ישראל ומנהל אזורי דרום אפריקה ויוון. מאיר, בבקשה. בוקר טוב לכולם. ברוכים הבאים לאירוע Think Consumers, השני שלנו בישראל. אכן, 2011 הייתה שנה מלאה באירועים מעניינים ומרתקים. אלמנט שבמיוחד מעניין בעיניי בסרט שראיתם, זה שהדרך שבה העולם הדיגיטלי שזור בעולם הפיזי. הם כבר ממש חלקים בלתי נפרדים, כמו שראינו בסרט. תראו, אני חושב שאחד הדברים המעניינים שקורים לצרכנים ב-10-20 שנה האחרונות, זה שכל הדברים, כל הדרכים שבהם אנחנו עושים דברים, משתנה. הדרכים שאנחנו לא, הדרכים בהם אנחנו לומדים, רוכשים, מתקשרים, מבדרים את עצמנו, ואפילו הדרך שבה אנחנו מושלים משתנה בעקבות השינויים העצומים שקורים בעולם הדיגיטלי. ועוד זה ימשיך להשתנות בדרכים שקשה מאוד לצפות. אבל יש מוטיב אחד מרכזי ששזור בכל השינויים האלה, והוא בעיניי המוטיב אולי המעניין ביותר. והמוטיב הזה הוא העצמה של הצרכן, העצמה של האינדיבידואל, והעוצמה שיש ביכולת הבחירה של האינדיבידואל. ראינו איך בשנה האחרונה, במדינות ערב, האינדיבידואל לקח את העצמה הזאת לכיוון של שינויים פוליטיים, שינויים חברתיים פוליטיים. זה מה שכואב לאינדיבידואלים במקום הזה של העולם. בישראל גם ראינו את העצמה הזאת, אבל לקחנו את זה לכיוון קצת שונה, לכיוון של מהפכה צרכנית. אבל היסודות הם אותם יסודות. דרך אגב, זה מעניין שבישראל, זה לא כל כך מפתיע שבישראל לקחנו את הספין של מהפכה צרכנית. ישראל החלט מדינה שהיא בין המובילות בעולם, אם לא המובילה באספקטים מסוימים, באימוץ העולם הדיגיטלי. לא מזמן קיבלנו דוח שהזמנו מחברת מקינזי לישראל, שחקר את עולם האינטרנט הישראלי. ובדוח הזה נמצא שישראל היא לא פחות ממספר אחד בעולם במינוף האינטרנט ליכולות הכלכליות של המדינה. 6.4% מהתוצר הלאומי של ישראל מקורו באינטרנט. וזה יותר מכל מדינה אחרת שנבחנה בדוח, ונבחנו מדינות כמו מדינות סקנדינביה, ארצות הברית, אנגליה, המדינות המתקדמות ביותר במערב. אז יש אספקטים רבים שבהם אנחנו מובילים, ולכן זה לא מפתיע שלקחנו את זה גם לכיוון של מהפכה צרכנית. תראו, הרבה פעמים אני נשאל בפורומים שונים, אז מה זה אומר? מה המשמעות של כל העצמת האינדיבידואל? מה המשמעות של כל המהפכה הדיגיטלית הזאת לנו, לעסקים? והתשובה הפשוטה לשאלה הזאת, שזה תלוי בכם. עסקים שבוחרים לא לראות את העולם החדש הזה, לא להיות מסוקרנים לגביו, לא להבין את הצרכן החדש, וממשיכים להתייחס למציאות כאילו שום דבר לא השתנה, לרוב רואים במהפכה הזאת איום. חלקם גם לרוב נכנסים אחרי זה לצרות מאוד מאוד גדולות מההסתכלות הזאת של העולם. לעומת זאת, עסקים שאומרים, רגע, צריך להבין את הצרכן החדש, צריך להבין את העולם החדש, וצריך להתאים את עצמנו לעולם הזה, בצורה שאנחנו מתקשרים עם הצרכן החדש וכולי, הם לרוב מוצאים שיש פה המון המון הזדמנויות בשינוי הרגלי הצריכה של הצרכנים. אז מה יהיה לכם פה היום? המטרה שלנו ביום הזה זה באמת להתמקד בצרכן החדש, ולא באופן כללי, אלא ספציפי בצרכן הישראלי. הצרכן שלכם, לבחון את הדרכים שבהם החיים של הצרכן הזה משתנים, הרגלי העשייה שלו משתנים, הרגלי החשיבה שלו, הרגלי הצריכה שלו, איך הם משתנים. לשינויים האלה, כמו שאמרתי, יש משמעויות עמוקות לאיך אנחנו מתנהלים כעסקים, ואיך אנחנו מתקשרים עם אותו צרכן. אז אני מאחל לכולנו שיהיה לנו יום מעניין, מעשיר, ובמיוחד מענה. תודה.
תודה, מאיר. בוקר טוב לכולכם, תודה שבאתם. שמי נדב פרי, אני מנהל את תחום מוצרי הצריכה בגוגל ישראל. מי שהיה איתנו פה שנה שעברה בכנס הקודם שלנו, ודאי זוכר שסיימנו אותו באמירה שהתופעה הזאת שאנחנו קוראים לה דיגיטל, היא סובבת אותנו, בכל מקום, היא צומחת, היא מתפשטת. מאיר הזכיר בדבריו את מחקר מקינזי שמאשש את זה, בנתונים. מי שהיה בכנס שלנו שנה שעברה, בוודאי גם זוכר שאני חובב סרטים מושבע. אז בואו נתחיל בקטע מסרט שבוודאי כולכם תזהו. כמו שבוודאי זיהיתם, הסרט נקרא דוח מיוחד, Minority Report. הוא יצא ב-2002, לפני 10 שנים, והוא דיבר על העתיד, שנת 2054. ובעתיד הזה, ג'ון אנדרטון, הלו הוא הגיבור שלנו, תום קרוז, נכנס לקניון ומקבל פרסום ממוקד. קוראים לו בשמו. מציעים לו את הרכב שמתאים למעמד הסוציו-אקונומי שלו. מעניין איזה רכב, היו מציעים לי, בטח איזה סקטבורד. מציעים לו את הבוסם שמתאים לפרופיל שלו, אפילו מציעים לו את הבירה האהובה עליו. פרסום מותאם אישית. היום, 10 שנים אחרי הסרט, בשנת 2012, אנחנו יודעים שהעתיד הזה קרוב מתמיד. הטכנולוגיה כבר כאן. בואו נסתכל על זה מפרספקטיבה טיפה יותר רחבה. בתחילת המאה ה-19, הנרי פורד אמר, לא אכפת לי מה העם האמריקאי, איזה רכב הוא יקנה, כל עוד זה פורד שחורה ממודל T. זה היה עידן המהפכה התעשייתית, עידן המאס פרודקשן. ומאז הצרכנים התחילו לדרוש יותר, הם ביקשו ייחוד, הם ביקשו בידול, ויצרניות הרכב הבינו את זה ועשו את ההתאמות. אז היום אני עדיין יכול לקנות את הפורד שלי, או את המאזדה, או את הטויוטה, וחבר שלי, אני אקנה אותה עם ריפוד מבד, וחבר שלי ייקח את אותו דגם בדיוק, אבל עם ריפוד מאור. כלומר, יצרניות הרכב עדיין מייצרות במאס פרודקשן, אבל הן עושות התאמה אישית. אם תרצו, עברנו מעידן של מאס פרודקשן למאס קסטומייזד פרודקשן. בואו נחזור אלינו לעולם השיווק. אנחנו רואים פה תהליך דומה. הרי אנחנו, אתם, חברות מוצרי צריכה, אנחנו מדברים לקהלים גדולים, למסות. גם אם זה מסה שהיא בעצם נישה, אנחנו מדברים למסות. ואנחנו עושים את זה באמצעות טלוויזיה, באמצעות עיתונות, באמצעות רדיו, באמצעות בילבורדס, אפילו באמצעות באנרים גדולים בפורטלים המרכזיים ברשת. אנחנו מדברים על המסות. אנחנו עושים מס מרקטינג. אבל היום, יותר מתמיד, אנחנו מנסים לזהות את האינדיבידואלים בתוך המסה. אם היינו יכולים לבדוק מה הם רוצים, לתת להם פתרון לצורך שלהם, אפילו לתפור להם מסר שיווקי שתפור להם, כמו שראינו בדוח מיוחד. אז אנחנו עוברים ממס מרקטינג למס קסטומייזד מרקטינג. השיפט שראינו במאה ה-19 אצל היצרנים בעידן התעשייה, אנחנו רואים אותו עכשיו קורה אצלנו המשווקים בראייה השיווקית שלנו. אז מה עושים עם השיפט הזה? אפרופו אקטואליה, אנחנו בעידן שבו חברות, אנחנו קוראים על זה חדשות לבקרים בעיתונות, נכנסות למהלך של התייעלות, מקצצות, מחלקות שיווק מתייעלות, אנשים הולכים הביתה. בעידן הזה, אחד הרכיבים להתייעלות הוא המעבר הזה בין mass customized, בין mass production, mass marketing, למס קסטומייז מרקטינג. זה אחד הפתרונות. והשאלה איך עושים את זה? איך מתמודדים עם השיפט הזה?
אז גבירותיי ורבותיי, חברים יקרים, יש לנו תוכנית מאוד מעניינת בשבילכם. יש לנו יום מלא בנושאים מעניינים, הרצאות מרגשות. כדי להסביר לכם איך עושים את השיפט הזה, אנחנו הולכים להציג לכם את חמשת הברנשים הללו, תלויים פה על הקירות, ולנסות להבין איך הצרכן החדש מתנהג. אבל יותר מזה, אנחנו הולכים לקחת אתכם למסע מסביב לעולם, עם חבר דיגיטלי חדש, הסמארטפון, ואנחנו נעשה את זה לייב. וגם, אני מתרגש להגיד שאחרי הפסקת הקפה, כאן על הבמה הזאת, אנחנו הולכים להשיק מוצר פרסומי חדש ביוטיוב. אתם תהיו הראשונים שתראו אותו, ואתם תהיו הראשונים שתוכלו להשתמש בו. אם כל זה עוד לא הספיק לכם, אנחנו נזמין לפה, על הבמה, שלושה נציגים. נציגי לוריאל, רדבול ושטראוס מים, תמי ארבע, שיספרו לכם מהפרספקטיבה שלהם מה הייתה ההזדמנות הדיגיטלית ואיך הם מנפו אותה לעסקים שלהם. אז לפני שננסה להבין איך הצרכנים מתנהגים, אנחנו צריכים להבין איפה הם נמצאים. וכדי להבין איפה הם נמצאים, אני מתכבד להזמין את אהרון די קסטרו, סמנכ"ל לקוחות מקומיים, שיחשוף בפנינו מחקר חדש בתחום צריכת המדיה בישראל. אהרון, בבקשה.